שלום לכולם. כל אחד מאיתנו יש לו איזה זיכרון מהעבר ותמיד הוא אוהב להציף בו זיכרונות מהתקופות שבו הוא היה צעיר ויפה. אחד הזיכרונות שעולים לי בראש כשהייתי עוד בגן זה שתי תמונות שדי כללו את כל מה שאנחנו עוברים כעת בימי אלול וראש שנה. התמונה הראשונה היא השופר והתמונה השנייה היא מאוזניים, השופר כנגד השופר שבו אנחנו תוקים במהלך כל חודש אלול ובעיקר בראש השנה. והשני זה המאזניים שבו מצטייר לילד בן שלוש, איך שהקדוש ברוך הוא בוחן אותנו ומעמיד את העבירות בצד אחד ואת המצוות בצד שני, והכף שיותר שוקעת, היא מכריעה את השנה שלו. לאחרונה, בימים האחרונים בי שוב הזיכרון הזה, ושוב פעם חשבתי איך הקדוש ברוך הוא בודק אותנו ואיך הוא קובע את המצוות והעבירות שקובעים לנו את השנה. ובעיניים שלי כיום, בתור בן אדם יותר בוגר, זה יותר מצטער לי בתור משרדי ענק עם מלא מלאכים, עוברים על מסמכים, יש להם דפי אקסלים, כל בן אדם יש לו טבלה שלו עם V ו-X. וזה עובר ממשרד אחד לשני, עד שזה מגיע לחותמת האחרונה שקובעת לו את השנה. מדוע צפי הזיכרון הזה? כי כשאנחנו עוברים לתמונה השנייה שעומדת לי בראש, השופר, ואנחנו מחפשים את הסיבות של תקיעת השופר. לכאורה הסיבה הכי קדומה, הכי אה, משמעותית, היא עקידת יצחק. שבו בקצרה נספר, אברהם אבינו, אחד מהניסיונות שלו היה לקחת את בנו יצחק, להקריב אותו, והם מגיעים ביחד להר המוריה, מוקדם בבוקר, שואל אותו יצחק, אבא, איפה הקורבן? והוא אומר לו, אתה הקורבן. יצחק, בלי להסס, מיד נענה למה שאביו קובע, שתיהם עולים ביחד, אברהם הוא קושר את יצחק. וברגע הכי הכי סוער מבחינה רגשית, כשכל אחד לא מבין איך הקדוש ברוך הוא מסוגל לצוות בן אדם, לעשות משהו כל כך קשה, ואברהם מפגין יכולת כל כך על-אנושית בשביל להקריב משהו למען הערכים שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, עצור. שים לב, פה מאחוריך יש איל שהקרן שלו קשור ומחובר לסבך, לעצים, הוא הקורבן שלך. כל אחד נושם לרווחה, אחרי הכל הקדוש ברוך הוא לא באמת רצה שהוא יקריב את הבן היחיד שלו. וכמובן, אברהם הולך ומקריב את העיל, ומכיוון שהעיל, הקרן של העיל הוא זה שגרם לעיל כביכול להיות תקוע שם, אנחנו תוקעים בשופר להיזכר בסיפור הזה. עכשיו, הסיפור הזה, לכאורה, יש פה המון רגשות והמון, אה, הרבה עוצמה. רואים בן אדם שמוכן להקריב הכל בשביל... אה, בשביל הקדוש ברוך הוא. אבל איך שהסיפור מסתיים, הוא נורא פשוט. ואם הייתי צריך להגיד אותו בשתי מילים, הייתי אומר מבחינת הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם, לך תקריב קורבן. הולך אברהם, ובדרך להקריב קורבן, שזה איל ולא הבן שלו, יש איזשהו... אה, אה, הוא לוקח את הדרך הקצת יותר ארוכה למה אני מתכוון? כי... שאלתי איך הקדוש ברוך הוא קובע את המצוות והעבירות שלנו. ואם אכן זה בטבלת אקסל שאנחנו מקבלים וי ואיקס על כל מה שעשנו, בסופו של יום, בשביל שאברהם אבינו יקבל וי על אותו יום, הוא היה צריך להקריב את העיל. זהו. לא היה דרוש ממנו להקריב את הבן שלו, לא היה, לא היה דרוש ממנו כל הקרבות, זה היה אחד מהניסיונות, זה ברור. אבל בתוצאה, בשלב ההכרעה, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יקריב עיל. אז כשכל אחד מנסים את הסיפור, הוא חושב לעצמו, רגע, אם הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יקריב איל, למה כל האריכות? ובכל מה שאברהם עשה בשביל להגיע לרגע ההקרבה, אין שום קשר להקרבה. כי אם, לדוגמה, אני מצווה מישהו, לך, אה, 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 תביא לי איזשהו חפץ, והוא סוחב 100 קילו, אני אגיד לו כל הכבוד שהתאמצת, אבל אין קשר בין מה שאתה מתאמץ לבין מה שאני רוצה. אז כשהסיפור נגמר, כל אחד שואל מאיתנו מה המשמעות היותר עמוקה של הסיפור הזה. ואם אכן הקדוש ברוך הוא קובע את המצוות ואת העבירות שלנו בתור דף אקסל V או X, אברהם קיבל V על הקורבן. לא היה מקריב קורבן, הוא לא היה מקבל V. מה מונח בו? מה מונח בסיפור הזה? ולכן שמעתי הסבר שהוא מבאר לנו שיש הרבה מעבר לסיפור השטחי שאנחנו שומעים, ויש פה הסביר הרבה יותר מעמיק. והמסר הזה טמון בשופר. והמסר הוא כזה: כשאנחנו לפעמים עושים איזשהו משהו, ואנחנו מנסים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצורה הכי טובה, לפעמים אנחנו מתחילים את הבוקר, אנחנו קמים, ואנחנו רוצים להגיע לאיזשהו יעד, לאיזשהו מטרה. אנחנו לא יודעים בדיוק איך להגיע, וכרגע מה שאנחנו עושים... יכול להיות שהוא לא מסתדר עם המטרה הסופית שלנו. כמו שאם אנחנו רוצים אה, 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 ללמוד ולנסות להספיק ולסיים איזה משהו, נגיד, רגע, היעד הסופי הוא כל כך רחוק והוא כל כך קשה, אז לכאורה, כרגע, במה שאני עושה, אולי אני לא אתחיל, כי אני לא אגיע לסוף. ולכן, בהתעסקות שלי כרגע, אין לזה משמעות, כל עוד ואני לא מגיע למטרה. אבל הסיפור של אברהם מראה לנו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה תוצאות, הקדוש ברוך הוא לא רוצה וי, הקדוש ברוך הוא רוצה צורת חיים. הוא רוצה שכל העבודה שלנו, בכל רגע, עכשיו בשעה 10.35, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תעשה את הדבר הנכון. אבל אולי לא תצליח להגיע עם זה למטרה הסופית, אולי זה לא קשור למטרה הסופית. רואים מהסיפור של אברהם אבינו שהמטרה הסופית לא מעניינת. אברהם באותו רגע היה צריך להקריב את הבן שלו, ולכאורה הוא היה יכול לשאול, רגע, הקדוש ברוך הוא, אולי לא בדיוק שמעתי נכון, אבל זה היה הבן היחיד שלי, אתה מודע לזה שאני צריך להמשיך, אני צריך לפתוח, להתפתח לעם שלם. אה, אולי אתה רוצה שאני אקריב משהו אחר, אולי אני אקריב חלק מהגוף שלו, אני לא יודע. אבל אברהם, בלי לחשוב ובלי לנסות להבין, הוא עושה את מה שכרגע, באותו שנייה שהוא פועל. הוא עושה את הדבר הנכון שלפי ש... השיקול דעת שלו הוא הדבר הנצרך. והוא לא חושב לצדדים מה יגידו, מה יאמרו, איך זה ייראה. תתמקד על מה שאתה עושה. שעבודת ה... חיים שלך תהיה בהתאם לאותו לא רגע. האם עכשיו אני עושה את הדבר הנכון או לא. וכל הסיפור הזה בעצם מתרכז לשנייה של תקיעת השופר. שבו כל אחד מאיתנו, שבו כל אחד מאיתנו עומד עם עצמו ושותק ומקשיב לשופר שהוא כעין ספירה, כעין ספירה שכל אחד עומד ברחוב ולא זז ומתבונן. על מה הוא מתבונן? או על העבר, או על עצמו, אבל רק על עצמו. רק על עצמי, מה אני צריך לעשות. לא מה אחרים אומרים לי לעשות, לא מה אמור להיות. בסופו של דבר, ואם כל אחד מאיתנו יחשוב רק על מה שנכון עכשיו, בטוח שגם השלבים הבאים והצעדים שהוא ממשיך יהיו הצעדים הנכונים והוא יגיע למטרה הסופית כמו שצריך. וזה המסר שטמון בשופר, והוא משהו שאנחנו יכולים לקחת איתנו לכל השנה, ואם נעשה ונפעל בהתאם למסר הזה, אני בטוח שיהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה. תודה.